מי שלא יודע, אני רוצה לספר לכם סיפור, תקשיבו טוב. וכל יום שישי בליל שבת, וכל שבת בבוקר, נוהגים כל הציבור כאן. ללוות אותי עד לבית, וכולנו שרים ברחובה של העיר, ישמחו במלאכותך, ככה עד שמגיעים הביתה. ויוצאים מכל השכנים, ילדים, ואנשים, ונשים, ומקשיבים. אחרי כמה חודשים שאנחנו עושים זאת, אמרתי לחבר'ה, תשמעו, כל הרחבות האלה ספוגים בקדושת השירים של שבת, ותדעו לכם שאם יש חולה שילך ממקום שאנחנו יוצאים מהבית כנסת עד למדרגות שאני עומד עליהן שמה וישיר ישמחו במלכותך כל הדרך, גם ביום חול, והוא חולה ירפה, מכוח הקדושה שיש כבר ברחובות האלה שעברנו. ו... בישר אותי יהלהל שהיה לו חולי מעיים כמה זמן? כמעט שנה חולי מעיים שהוא לא יודע איך להתפטר כמה? מעל שנה כאבי מעיים שהוא לא יודע איך להתפטר מהם והרופאים גם לא. והוא החליט לעשות את זה. עשה מפה עד לשם, הגיע לשם, נעלמו כל הכאבים. מופת. אז תדעו לכם את זה, ותודיעו לחולים, מי שרוצה לעשות את זה, בכבוד, שיהיה רק לבריאות.